ברוכים הבאים לפסטיגואל. שיר מספר 1, רפש צועתי. רפש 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 צועתי. רפש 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 צועתי. רפש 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 צועתי. רפש צועתי. רפש צועתי. שיר מספר 2, צחנה צועתי. או צועתי מצחינה כמו צועה, שזה דבר מאוד טבעי, מאוד טבעי. או צועתי מצחינה כמו צועה, שזה דבר מאוד טבעי. שיר מספר 3, אמא שלך עליי. שיר מספר 4, תפליצי על הנוט שלי. פליצי פליצי, רק תפליצי על הנוט שלי, נערבב את הגזים שיוצאים לנו מהמאי. פליצי פליצי, רק תפליצי על הנוט שלי, נערבב את הגזים שיוצאים לנו מהמאי. אני אוהב אותך ואת אוהבת אותי, אז בוא נפליץ בלי די, כי זה נעים לי במאי. שיר מספר 5, חלס עם השירים. חלס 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 יצואה, חלס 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 עם השירים, עד בלי די הנודר. שיר מספר 6, שיר הסלפי. סלפי סלפי זה כמו פליץ, אני מצלם אתה מפליץ, תקע לי נוד על הפנים, סלפי סלפי פלוץ טעים. שיר מספר 7, כמו פלוץ טרי. כמו פלוץ טרי מסתובב לי בעולם, והעולם רקוב כמו כרוב מהביוב. כמו פלוץ טרי מסתובב לי בעולם, והעולם רקוב כמו כרוב מהביוב. אלה היו השירים, תצביעו לשיר האהוב עליכם ב-SMS שמחירו 59.90. מתנת.